אהלן חברים, לבקר, המשמעות שלה היום היא to visit, אבל פעם המשמעות הייתה to seek somebody out. אז איך אומרים את זה היום? איך אומרים I'm looking for somebody, או אני מנסה ליצור קשר עם מישהו? אומרים לחפש. למשל, חיפשתם אותי? וחיפשתי אותך בוואטסאפ כל היום ולא ענית. טוב, זהו חברים, להתראות.